Happy Daylight Warriors, Zohar Kitisa, verse 57. Hacha, ihu raza demila, tachaze, letata, gosh marim dechamra, dur deyan, bishin, nafak chad, irora, mekatrega, mazika, kadmaa, veihu. ברזה דיוקנה דאדם, קד קריב לגו קודשה, כיוון דאיתעבר מתאמן, ובעה לנחתה לתתה, בעה להתלבשה בלבושה, לנזקה עלמה, ונחית הוא ורתיחוי, ולבושה קדמאה דקה נקית, תבנית שור, דיוקנה דשור, וקדמאה לנזיקין, מעינון ארבע, שור איהו, ועינון ארבע אבות, לנזקה עלמה, וחולהו תלתה דאבות נזיקין בר שור, כולהו דילה, ועל דה כתיב, וימירו את כבודם בתבנית שור. Verse 58. מהו אוכל עשב? הדרשינן ב, אבל עיקרה דמילה, מתמצית דלחם ושבעה זיני דגן, לט לה בהו חולקה, ובגיני כך, אמא לה הוות תמן, ולה יאות לה למהווה תמן, ובגין דאבא הווה ידה רחמנו דאמא וערכה דילה. אמר למשה, בני, רחימי, עתה בתרווי הוא, בדעת אדיר, ודע הוא, דלחישו, לי בלחישו, דלח הזה לגלאה, דיברה לה ינדה, ויחמה דה רצועה, איתתקנת, וידחל תדיר, אבל תרווי הוא, בעתה דה, ובעתה חדה. Verse 59. כך הזה, כתיב ויר העם כי בושש משה, מן העם אינון הערב רב, מן הערב רב וכי לודים וחושים וחפתורים ותוגרמים הבו, דקרן לון הערב רב, והלו מצרים הבו, וממצרים נטלו, ואילו הבו ערבוביה דעמין סגיעין, הכי הווה ליל מכתב, ערב רב עלו איתם, לפי ערבוביה דילהון. Verse 60. אלא ערב רב עלה איתם, עמה חד הווה, ולישן חד, אבל כל חרשי מצרים, וכל חרטומי דילהון הוו, דכתיב בהו, ויעשו גם הם חרטומי מצרים. דבעו למקם לקובל פליאן דקוצ'ה בריחו, כיוון דחמו ניסין ופליאן דעבד משה במצרים. אהדרו לגבי משה, אמר לקוצ'ה בריחו למשה, לה תקבל לון. אמר משה, מראה דעלמה, כיוון דחמו גבורתה דילך, בען להתגיירה, יחמון גבורתך בכל יומה. וינדעון דלת אלה בר מנח, וקביל לון משה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.